היי, נעימות. אני יסמין, בת 32, נשואה לנאור ואימא של אלון המתוק, בן 3, ומעיין הקטן, בן חצי שנה. כרגע אני בחופשת לידה, אבל כשאני לא, אני אחות בבית חולים רמב"ם. אני כאן כדי לספר לכם שכתבתי ספר ילדים מצחיק וקליל בחרוזים, ושאתם יכולים להיות חלק משמעותי מאוד ביצירה שלו. הספר נכתב בהשראת אירועים יומיומיים עם הבן הבכור שלי, אלון. לספר שלי קוראים לו בכוונה, והוא מספר באופן משעשע על התמודדות אחת מיני רבות עם ילד צעיר ודעתן שרוצה להיות עצמאי ולהחליט, ועל רכבת הערים הרגשית שהוא וההורה בסיפור עוברים. הספר הזה יוכל לצאת לאוויר העולם רק בעזרת התמיכה שלכם. אני מזמינה אתכם להיכנס לעמוד ההדסטארט ולהצטרף למסע ההוצאה לאור על ידי רכישה מוקדמת של הספר בהנחה ועוד הטבות מעניינות. זה מרגש כמעט כמו לידה, אני ממש מקווה שזה יכאב פחות.